היי לכולם, שנה טובה, בהזדמנות הזאת לקראת השנה החדשה שכל אחד מאיתנו מאחל לעצמו ולאחרים דברים, אני רוצה לשתף אתכם בכמה הבנות חשובות שיש לי בנושא בריאות, כי תסכימו איתי שאחת הברכות הכי פופולריות זה שאנחנו אומרים קודם כל בריאות וכל השאר זה בונוס. אז אני רוצה לשתף אתכם במה אנחנו יכולים לעשות, במה אתם יכולים לעשות כדי לשפר את הבריאות שלכם. זה יכולים להיות גם דברים ממש קטנים. אז בואו נדבר על כמה דברים חשובים. לפני זה אני אציג את עצמי למי שלא מכיר אותי. שמי פזית, פרטוש פרסי, ואני נטורופטית. אני אשתו של דקל ואימא לשלושה ילדים מתוקים. גרה ועובדת בתל אביב. ומגיל מאוד מאוד צעיר עניינה אותי שאלה אחת. ממש ריתקה אותי ואני חוקרת אותה בתשוקה רבה. מזה למעלה מ-20 שנה. עניין אותי לדעת מה גורם לנו לבריאות ומה חלילה עלול לגרום לחולי. לכן למדתי נטורופתיה, למדתי גם ספורט, ביולוגיה, למדתי כל מיני שיטות בריפוי הטבעי המסורתי לצד לימודים של מדע, ומאוד חשוב לי תמיד שזה יהיה מעוגן במחקרים ובהתנסות. ומהמקום הזה שחוקר ושואל מה גורם לבריאות ומה חלילה עלול לגרום לחולי, למדתי שיטות תזונה רבות ומגוונות, ובא לי לשתף אתכם בהבנות שלי. תמיד אומרים לנו, וככה גם אני למדתי, שהנושא הזה של קלוריות, כמה קלוריות אנחנו מכניסים, כמה קלוריות אנחנו מוציאים, זה מה שיגרום לגוף שלנו להיות שמן או רזה, והשמנה יכולה לסכן אותנו בכל מיני דברים בריאותיים, לחץ דם, בעיות בכלי הדם, בלב וכולי, סוכרת, סוג 2 וכולי. אז לכן אנחנו רוצים תמיד לשמור על מסת גוף רזה, כמה שיותר להיות במשקל גוף שנכון, כל גוף עם המשקל שלו. ותמיד גם אני חשבתי שכל הנושא של קלוריות, אבל היום אני יודעת שזה לא כל כך שם. שמתי את זה פה בשקף הזה ואני מקווה שאתם מצליחים לראות. הנושא היום שהגילויים שלי בנושא הזה הם שונים, הם מגוונים. זה לא נשאר רק בנושא של הקלוריות, הנושא של הורמונים, הבלוטות שיש לנו בגוף, חשובות ומשפיעות על איך הגוף משתמש למעשה בקלוריות, גם איך מערכת העיכול עובדת, איך המעיים עובדים, מאוד קובע איך הגוף יקלוט את המזון, כמה אנרגיה הוא יפיק ממנו, ועוד הרבה הרבה דברים שמשפיעים על מגוון גדול של דברים בריאותיים, וגם על השמנה או הרזיה. נושא של מצב רוח, אנרגיה, נשירת שיער, כל מיני דברים כאלה מושפעים מאוד ממערכת העיכול ומאיזון הורמונלי, שאני מדברת על בלוטת הטריס ובלוטת האדרנל, זו בלוטה של הסטרס. אז אני אשתף אתכם בהבנות שלי בעניין הזה. הבסיס לבריאות טובה מתחיל במעיים. דבר נוסף זה שהרזיה, אנרגיה ומצב רוח הם קשורים ישירות אחד בשני, והם קשורים להורמונים שיש לנו בגוף. הגוף לא משתבש סתם, שיש לנו איזשהו עניין בריאותי, כאבים, אפילו עלייה במשקל, נשירת שיער, זה לא קורה סתם. חשוב להבין מה הסיבה ולטפל בה, להבין מה שורש הבעיה. אם יש מחסור באבץ לדוגמה, או מחסור ב-B12 או בוויטמין D, כמובן שצריך להשלים את זה, אבל גם חשוב לקחת צעד אחד אחורה ולהבין רגע למה. למה זה קורה? מה אני יכול לשנות בתוך מערכת העיכול כדי שהגוף יספוג יותר טוב את האבץ? או אם יש דברים בתוך חילוף החומרים, זה כבר ברמה של התא, כדי שיהיה יותר אנזימים, חלבונים מסוימים שיכולים בתוך התאים לקלוט את האבץ ולהשתמש בו. אז יש כל מיני דברים בתוך התחום הזה, אבל כל אחד יכול לעשות אפילו משהו אחד קטן, ואני תכף יראה וידגים. עוד דבר חשוב זה שאוכל ושתייה, סגנון חיים, מאוד משפיעים על איך אנחנו נראים ומרגישים. גם על מצב הרוח, על היכולת חשיבה, ריכוז וכולי, מאוד מושפעים ממזון ומשקה. ועוד עיקרון אחרון שאני אשתף בו אתכם היום, זה שניתן לשנות מצב בריאותי, ניתן לשנות השמנה, הרזיה, אנרגיה, נשירת שיער, בעיות בציפורניים ועוד אפילו סוכרת. אפשר להשפיע על זה באמצעות שינוי של תזונה, וזה יכול לקרות בכל גיל. אל תתייאשו, זה לא שאם אתה מבוגר מדי או אם אנחנו צעירים מדי, אנחנו לא שם בשביל לעשות איזשהו שינוי ולאמץ איזשהו הרגל מבחינת התפריט וסגנון החיים שלנו.
בכל גיל אפשר לשפר את המצב ולחיות טוב. אז אני רוצה לשתף אתכם בכמה דברים. תנסו לשמור על ראש פתוח, לקחת מה שאתם יכולים מזה לחיים שלכם, ותנסו את זה. ותזכרו שגם המסע הארוך ביותר מתחיל בצעד אחד קטן. זאת אומרת שגם אם תאמצו משהו אחד קטן, אני תכף אדבר אולי על מים, גם אם תאמצו משהו אחד קטן ותתחילו את הבוקר שלכם עם שתיית כוס מים, כוס מים, אפילו לא חייבים לשים בפנים לימון, פשוט לשתות כוס מים. כל כך הרבה אנשים שאני מדברת איתם ומגיעים ואנחנו ככה מנסים לעשות תוכניות ושינוי, אומרים לי מים? לא כל כך, אני מתחילה את הבוקר עם קפה, עם תה ורץ על העניינים. אבל איפה מים? כי הגוף שלנו 70% ממנו הוא מים. אז אני אדבר איתכם על כמה דברים היום, תנסו לקחת אפילו דבר אחד קטן וזה כבר יתחיל את המסע שלכם לשינוי ולהרגיש הרבה יותר טוב. אז הנושא של עלייה במשקל, עייפות, נשירת שיער, בעיות במערכת העיכול מושפעות מעניינים של הורמונים וממצב מערכת העיכול, אותם חיידקים שיש לנו בתוך המעיים, ואפשר להשפיע על זה. אנחנו כבר משפיעים על זה, לפעמים אנחנו משפיעים על זה בצורה לא כל כך טובה בתזונה שאנחנו אוכלים. אם אנחנו אוכלים עומס של דברים שלא כל כך נכונים ומתאימים לגוף שלנו, אז אנחנו נראה יותר עייפות. אנחנו יכולים לראות מצב של עלייה במשקל, בעיות במערכת העיכול, דברים שלא מתעכלים כמו שצריך, זה כשלעצמו גורם לעייפות. אז הנושאים האלה יושבים, הנושאים האלה שאני מדברת עליהם, השמנה, עלייה במשקל, עייפות, נשירת שיער, בעיות מערכת העיכול, יושבים על הציר הזה, גם ההורמונלי וגם של נושא המעיים. אני אנסה קצת לדבר על זה היום. תמיד לימדו אותנו שכמה איך הגוף שלנו נראה, זה בעצם תוצאה של כמה קלוריות אנחנו מכניסים לעומת כמה קלוריות אנחנו מוציאים. אז או שאנחנו, אם אנחנו מתמודדים עם עלייה במשקל, או שאנחנו זללנים מדי, או שאנחנו עצלנים מדי, או שאנחנו לא עושים מספיק ספורט ולכן אנחנו מכניסים יותר קלוריות ממה שאנחנו מוציאים, או שאנחנו אוכלים יותר מדי, כי אולי אין לנו מספיק אופי להתמיד ולאכול דברים נכונים. בכל מקרה האחריות היא שלנו, אני חושבת שהאחריות היא לא רק שלנו, יש פה עוד גורמים, כי אנחנו רואים שהנושא של השמנה, שלא לדבר על מחלות נוספות כמו סוכרת, אבל היום אני ככה מדברת קצת על השמנה, הנושא של השמנה, כל העולם סובל ממנו. זאת אומרת, זה לא בעיה רק פרטית של פזית או שלכם, מי שצופה, אם אתם מתמודדים עם זה, או מישהו מבני הבית שלכם. זה מחלה וזה תסמין שיש אותו בכל העולם. כמעט 50% מאוכלוסיית העולם המודרני מתמודדת עם עלייה במשקל. וזה משהו שכנראה יש משהו אולי בסיסטם, במערכת, שאנחנו צריכים לשנות. גם איך שרואים את הדברים והתחזית היא לא כל כך מעודדת, כי רואים שזה רק ילך ויחמיר בשנים הקרובות. זאת אומרת, השמנה, סוכרת, אפילו אוטיזם, הדברים האלה רק הולכים ומתגברים ומחמירים, לא רואים מגמה של ירידה בשנים הקרובות בכל המדינות של העולם המערבי. גם נושא מאוד ככה כאוב זה שאפילו היום ילדים מתמודדים עם עלייה במשקל. וזה ככה מאוד מזעזע וחבל, כי זה לא משהו שילדים התמודדו איתו בעבר. וזה מעלה הרבה סימני שאלה שאנחנו, חשוב שאנחנו ככה נהיה עם יד על הדופק ולא ניתן לילד לעלות במשקל בלי לתת לזה מענה אמיתי ולעשות איזשהו שינוי ועניין של מודעות, כי ילדים שסובלים ומתמודדים עם אתגר של עלייה במשקל, זה ילווה אותם גם בתור מבוגרים. לכן זה משהו שחשוב לשים עליו את הדגש ולהבין. יש פה איזה קריקטורה נחמדה שאני מקווה שאתם מצליחים לראות אותה. האדם לפי האבולוציה, וכאן אנחנו מתחילים, רואים אותו עם כוס משקה קל ביד וסוחב קרס נחמדה. זה לא גנטי, זה משהו שהוא התנהגותי וזה משהו שקשור לסגנון אכילה, לצורת אכילה, לסוג מזון שאנחנו אוכלים בעולם המערבי. אני מדברת שוב על כל הנושא של בלוטות הורמונליות ומערכת העיכול, אז זה ההורמונים שלנו. אנחנו רואים שמגיל מסוים, מגיל בערך 35, יש לנו ירידה הורמונלית. ירידה הורמונלית זה אומר שהגוף שלנו מייצר פחות הורמונים, ככה הוא רגיל לעשות, ככה הוא רגיל, ככה הוא מתוכנת. זה לא משהו שאנחנו כל כך יכולים למנוע אותו, אבל אנחנו בהחלט יכולים, אם הוא
במודעות למתן את ההשפעה, כי יש דברים מסוימים במזון שלנו שיגרמו לירידה ההורמונלית הזאת להיות יותר חדה, וצריך להבין גם את העניין של ההורמונים בהקשר של הרזיה והשמנה. כי אם אין לי, לא יהיו לי מספיק הורמונים, אז הקלוריות שאני אוכל ישר ילכו למאגרי שומן. אם יש לי מספיק הורמונים, אז הקלוריות האלה אנחנו שורפים אותם. תיקחו בחור או בחורה בגילאי 20, זה לא אותו חילוף חומרים. אני זוכרת את עצמי בגיל 20, יכולתי לאכול מה שאני רוצה בערך, וזה לא כל כך שינה לי. יום למחרת הייתי אוכלת יותר או פחות, וזה היה מסתדר. היום בגיל 40 זה כבר לא אותו דבר. בגלל העניין ההורמונלי. זאת אומרת, אל תחשבו שרק כמה קלוריות אתם מכניסים וכמה קלוריות אתם מוציאים, זה מה שקשור ומה שקובע את העלייה שלכם במשקל. אני מתמודדת עם עלייה במשקל ושומרת על זה כל הזמן ומודעת מאוד לעניין של ההורמונים. לא תמיד רק הקלוריות, לרוב זה לא רק הקלוריות שמשפיעות על איך הגוף יצרוך אותם ואיך הגוף יתרגם אותם לאנרגיה. אז בלוטת התריס זה אחת, זו בלוטה שנמצאת פה בצוואר, וזו אחת הבלוטות החשובות לעניין של חילוף החומרים שלנו. לכן חשוב מאוד לדעת, לבדוק אותה, לטפל בה, להיות עם היד על הדופק, היא מה שקובעת את חילוף החומרים שלנו בגוף, וחשוב שאנחנו נדע את זה גם בקשר להשמנה, גם בקשר לעייפות, לנשירת שיער. זה דבר שחשוב שנדע לבדוק אותו נכון, גם נכון וגם לדעת לקרוא נכון את התוצאות. יש ספרים בנושא הזה, אם מישהו רוצה יכול לרשום לי ואני נכתוב לי אימייל ואני אשלח לו רשימה של ספרים בעברית וגם במקורות אחרים, ואפשר לקרוא ולדעת עוד, לצבור עוד מידע. זה נושא מרתק ומאוד מאוד חשוב. יש למעלה מ-300 סימפטומים, ביניהם עלייה במשקל, קושי בירידה במשקל, נשירת שיער, קור ברגליים ובידיים, בכפות רגליים, כל מיני דברים שקשורים גם לעייפות ועוד דברים, ולכן חשוב לדעת מה מצב בלוטת התריס שלכם, אם אתם מתמודדים עם עייפות, נשירת שיער, השמנה, בעיות גם במצב רוח, אז זה חשוב לדעת את זה. הבדיקות שאנחנו היינו רוצים לעשות לבלוטת התריס זה TSH, פריטי 3, פריטי 4, יש לי עוד סרטונים בנושא הזה, ואני עדיין מתעקשת לעשות את הבדיקות האלה. אם לא במעבדה של קופת חולים, יש מעבדות פרטיות שעושות, ואז אנחנו רואים מה המצב שלהם. לפי דוקטור ארדיטי, רופא שכתב על ספר מדהים על אנטי-אייג'ינג, מי שיכול לקנות אותו שיעשה את זה, זה ספר מרתק, מי שאוהב מידע זה דבר, ספר מרתק בנושא. הוא מדבר על זה שגם צריך לדעת לקרוא נכון את בדיקת הדם, כי הרבה פעמים אנחנו מקבלים את הבדיקת דם ואומרים אוקיי, ה-TSH נמצא בסוגריים, ה-T3 נמצא בסוגריים, גם ה-T4 נמצא בטווח של הנכון כביכול בטווח של הסוגריים, אבל אנחנו רוצים לדעת איפה בדיוק זה בסוגריים. גם אם זה בטווח, זה טוב שזה בטווח, אנחנו רוצים לדעת איפה זה ממוקם, כי הדינמיקה בין ההורמונים בגוף יש לה גם כן השפעה. אנחנו צריכים לדעת אם ההורמון הזה גבוה או נמוך, גם אם הוא נמצא בטווח הנורמה. אז לכן אנחנו רוצים לדעת מה הטווח הנכון של ההורמונים. צריכה להיות ביניהם דינמיקה מאוד מסוימת. זה קשור באנזימים, בחלבונים שיש לנו בתוך הגוף. זה מבוסס על מחקרים מדעיים ועל מדע הרפואה. לא תמיד זה מה שהרופאים ממליצים עליו, אבל בהחלט יש על זה הרבה ספרים. ומי שאני פונה לאנשים שכמוני, באים לרופא, אומרו לו, תשמע, אני לא מרגישה טוב, קצת עייפות, הרבה נשירת שיער, מצב רוח שמשחק, והוא אומר, אין לי כל כך מה לעשות, הבדיקות שלך בסדר, הכל בסדר ואין מה לעשות. ואני ככה הרגשתי שאני חודשים על חודשים מרגישה לא במיטבי, לא כמו שהייתי פעם ולא כמו שאני יודעת שאני יכולה. וכאשר המקום הזה שהרופא אומר לי, כאשר הוא אומר לי, אין מה לעשות, הכל אצלך בסדר, שם אני מתחילה לחפש ספרים אחרים, מידע אחר, ברשת ובכלל מספרים, בדרך כלל ספרות מתורגמת שמגיעה מארצות הברית או מאנגליה, ואז אני רואה שכן, כן יש מה לעשות. יש אנשים שחוו את זה, גם אנשי רפואה וגם אחיות, יש אחות שכתבה ספר על בלוטת התריס, ספר מדהים. אז זה בדיוק העניין. לדעת לטפל נכון בבלוטת התריס, אפשר גם לעשות בדיקת חום גוף, וזה אני מציעה לכם לעשות בבוקר, כשאתם מתעוררים, לפני שאתם קמים מהמיטה.
עדיין במיטה, קחו לכם מד חום, שימו אותו בפה ותראו מה הטמפרטורה של הגוף שלכם. אם הגוף שלכם 36.5 מעלות צלזיוס, זה אומר שזה בסדר. עם טווח סטייה של 0.2 גבוה או נמוך. אם החום גוף שלכם, אתם רואים שהוא נמוך, נמוך מדי, נמוך מ-36 או 36, נמוך מ-36.5, זאת אומרת, אז זה אומר שיש איזושהי העתה בבלוטת התריס. ואז מה אפשר לעשות? יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות, יש הרבה דברים שאפשר לאכול, יש דברים שאפשר להימנע, יש פעילות גופנית מסוימת שאפשר לעשות, יש מה לעשות. לא חייבים להשתמש בתרופות או בדברים כאלה, אבל בהחלט יש מה לעשות מבחינת תזונה ופעילות גופנית וסגנון חיים. מה גם שחשוב לדעת, אני חושבת שאחד הדברים הכי מתסכלים זה שבן אדם לא יודע מה יש לו. מישהו שעייף או נושר לה, בחורה שנושר לה שיער והיא לא יודעת מה יש לה, זה אחד הדברים הכי מתסכלים. אז ברגע שהיא בודקת והיא רואה שחום הגוף שלה כשהיא מתעוררת בבוקר זה 36 ולא 36.5, החצי מעלה הזאת, זאת אומרת שהגוף שלה לא מצליח להתחמם ודם לא מספיק זורם ולא מספיק מגיע לקרקפת. ואז זה יכול להסביר גם את נשירת השיער. אז לכן העניין הזה של אבחון הוא חשוב. נדבר על העניין הזה, רוצה לדבר איתכם על נושא של המעיים. המעיים, יש לנו חיידקים בתוך המעיים. החיידקים האלה קובעים את קצב חילוף החומרים שלנו, את הוויטמינים, הם מייצרים, הם מפיגים גזים, הם עושים הרבה מאוד דברים. ולכן חשוב שאוכלוסיית חיידקי המעיים תהיה מגוונת, עשירה וצומחת טוב. כמו שאמרתי, הם מייצרים ויטמין B קומפלקס, הם מייצרים ויטמין K2, הם עוזרים אפילו בספיגה של סידן וברזל. זאת אומרת, מי שאוכל הרבה סידן ודברים שיש בהם ברזל ורואה שהסידן והברזל לא נספגים טוב, יכול להיות שזה קשור בחוסר איזון בחיידקים של מערכת העיכול. אז יש עוד הרבה דברים שהם עושים. חשוב לי לתת לכם היום כאן לקראת השנה החדשה טיפים ודברים שאפשר לעשות, וזה הדבר שחשוב. והדברים שאפשר לעשות זה להשתמש ולאכול הרבה דברים במזון שמכיל סיבים. החיידקים שבמערכת העיכול מאוד אוהבים סיבים. הסיבים זה מצע המזון עליו הם גדלים. אז טיפ אחד זה לאכול בשבוע, לא ביום, אל תיבהלו, לאכול בשבוע 30 סוגים שונים של ירקות, פירות, אגוזים, דגנים וקטניות. זה יוצא משהו כמו 4-5 ביום, זה לא נורא. זה אומר שאוכלים סוגים שונים ומגוונים, זה לא אומר בכמות, אבל זה כן אומר בסוגים, ואז זה מגדל לנו חיידקים שונים ומגוונים בתוך מערכת העיכול, שכנראה הם תורמים בצורה מאוד מאוד משמעותית לבריאות שלנו. דבר נוסף זה לאכול מזון שהוא טבעי ולא מזון מעובד. מזון מעובד זה מזון שהגיע בתוך איזושהי שקית, לרוב. אלא אם כן אתם קונים שועית קפואה לצורך העניין, שזה בסדר, זה לא מזון מעובד. אבל כל מזון שעבר במפעל והוסיפו לו חומרים, לרוב הוא יהיה מזון שהוא הרבה פחות טוב, שיש בו חומרים שמשפיעים לא לטובה על חיידקי מערכת העיכול. זה לא קשור לקלוריות, זה לא קשור לאחוזי שומן, זה קשור איך חומרים מסוימים משפיעים על חיידקי מערכת העיכול, ולא כל החומר הזה שאני אומרת לכם, ולא כל חומר משמר ומתחלב, לא כל אחד נבדק על חיידקי מערכת העיכול. סגנון חיים שהוא רגוע, עם פעילות גופנית, לא חייבת להיות לרוץ מרתון, אבל בהחלט פעילות גופנית שאפשר קצת להזיז את הידיים, את הרגליים, ללכת קצת בחוץ. 15 דקות ביום, לפעמים זה ממש מספיק בשביל לעשות פעילות גופנית שתתרום לבריאות שלנו. נשימה, להשתמש בקוסמטיקה טבעית, הדברים האלה גם מאוד חשובים. האור שלנו זה האיבר הכי גדול בגוף, ומאוד חשוב שאנחנו נזין אותו בצורה נכונה. כל מה שאנחנו שמים על האור נכנס אחר כך גם לתוך הגוף. מזונות שהם פחות בריאים, אתם יכולים לדמיין, זה שמנים שהם פחות בריאים, שמנים מתועסים, מזונות מטוגנים. אנחנו היום רוצים לאכול מזון שהוא מלא אגוזים, שקדים, עדשים, קטניות, דגנים, והם תורמים לבריאות מהבחינה וקשורים למיקרוביום, לאותם חיידקים שנמצאים במערכת העיכול. מה אם כבר דיברתי? אני רוצה לתת לכם כמה טיפים מעשיים שתוכלו צ'יק צ'ק ככה ליישם. מתחילים, אני אומרת תמיד, בבייבי סטפ, בצעדים קטנים. כל צעד קטן עושה, אם מתמידים בו, יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה. אחד הדברים
שחשובים זה למצוא תחליפים בריאים לאוכל שאתם אוהבים. אם אתם אוהבים לדוגמה צ'יפס, אני לא אגרע מכם את הצ'יפס, אבל אפשר לקחת את התפוחי אדמה ואפילו להוסיף לזה בטטה, לחתוך בדיוק באותה צורה של צ'יפס ולשים את זה עם קצת שמן זית, לשים בתנור, לאפות את זה, זה יוצא צ'יפס נהדר שכולם אוהבים וזה תמיד מתחסל. אז זה לדוגמה, למצוא תחליפים בריאים למזון שאתם אוהבים ושאתם יודעים שהוא קצת פחות בריא. לדוגמה גם קטשופ, אצלי בבית הבן שלי מיכאל מאוד מאוד אוהב קטשופ, הוא לא כל כך אוכל את זה, אתם יכולים לדמיין למה, אבל אני לוקחת עגבניות ומבשלת את זה עם שום, עם שמן זית, עם מלח, עם פפריקה, זה יוצא לו בישול ככה מכל הלב ותוכלת את זה קצת וזה יוצא ממש כמו קטשופ. הוא מקבל בעצם את אותו דבר אבל בצורה הרבה יותר בריאה. קטשופ ביתי טבעי, עושים את זה, אני עושה פעם בשבוע כמות של 2-3 צנצנות וזה מספיק לו לכל השבוע וזה נורא כיף. אז זה בדיוק העניין. ובקטשופ הזה הטבעי מהבית, שרק מבשלים את העגבניות, יש ליקופן, שזה חומר שהוא אנטי-אוקסידנט, מאוד חשוב. הוא חשוב גם מאוד מאוד לבנים, לגברים, כי יש בו אנטי-אוקסידנטים, הליקופן הזה ידוע שהוא עובד על הפרוסטטה. אז ככה מקבלים משהו שהוא ממש תרופה לגוף. אז זה למצוא תחליפים בריאים למזון שאתם אוהבים. סלט ירקות בכל ארוחה, אנחנו נמצאים באגן הים התיכון, והתזונה הים תיכונית ידועה מטיבה מאוד עם הבריאות. סלט ירוק או סלט בכלל של ירקות יש בכל מקום בישראל. תאמצו את זה גם הביתה. תוכלו לפחות בתחילת כל ארוחה לפחות סלט עם 3-4 ירקות שונים וצבעוניים, דגש על עלים ירוקים, מאוד מאוד חשוב. לשתות 10 כוסות מים ביום. הגוף שלנו עשוי מנוזלים, ממים, אנחנו חייבים להחזיר לו את המים. להפחית בכמות הפירות, חבר'ה, פירות זה לא, יש בהם עדיין סוכר, מי שמתמודד ורוצה להרזות, או מי שיש לו עניינים במערכת העיכול, תנסו, כמו שאמרתי, תנסו את מה שאני אומרת, תנסו להוריד קצת בכמות הפירות, יכול להיות שאתם תרגישו יותר אנרגטיים, ויהיה לכם יותר טוב עם זה. אני אישית גם מאוד אוהבת פירות, אבל מגבילה את הכמות, ואני רואה שבימים שאני אוכלת יותר פירות, זה אחרת מאשר בימים שאני מתרכזת דווקא בירקות ובדברים אחרים. פעילות גופנית קבועה. זה לא משנה אם תעשו 15 דקות ביום או 20 דקות ביום למי שמתחיל, פשוט תעשו את זה באופן קבוע. תראו, אם אתם עושים 10 דקות ביום על 6 ימים, אתם כבר יש לכם 60 דקות פעילות גופנית שצברת במשך שבוע. אז לפעמים זה ממש עוזר להסתכל לא פר יום אלא פר שבוע. אז פעילות גופנית קבועה היא חשובה. אפשר להחליף את הסוכר. סוכר באופן גורף הוא לא דבר שמעודד ומקדם בריאות. הוא לא משפיע טוב על חיידקי מערכת העיכול, אבל מי שמשתמש בסוכר או בממתיק מלאכותי שידוע שהוא לא בריא למיקרוביום, הוא לא בריא לחיידקי מערכת העיכול, והוא דווקא יוצר מצבים של מקדם דווקא סוכרת סוג 2 במחקרים שעשו פה במכון ויצמן, אז אפשר להחליף את הסוכר הלבן בסוכר קוקוס. האינדקס הגליקמי של סוכר קוקוס הוא 35, זה סוכר שהטעם שלו מאוד דומה לסוכר לבן, והוא יותר טוב לבריאות. להימנע משתייה של מתוקה ומדיאט, ממש, זה אחד הדברים שאני חושבת שמי ששותה, אני מבינה את המקום הזה, תשתדלו להפחית, להפחית, להפחית עד כמה שאתם יכולים, כי זה פשוט דבר שלא מקדם את הבריאות שלכם. תשתדלו לשתות מים, תה ירוק, תה שחור, קצת קפה, מי שאוהב וצריך את זה, אבל לא משקאות, לא משקאות דיאט ולא משקאות מתוקים בכלל, עד כמה שאפשר. שני חופנים, עכשיו אמרתי מה לא לעשות, אז אני אומרת מה כן לעשות. שני חופנים, חופן זה ככה מה שהם חופנים ביד, שני חופנים של אגוזים ושקדים מגוונים בכל יום. תנסו את זה, תראו איך זה משפיע עליכם. נסו לתת את זה לילדים, זה מקדם מאוד את השומנים הטובים שהמוח שלנו צריך, והמוח שלנו עשוי משומן. שני חופנים של שקדים ואגוזים, ואל תגידו לי שזה משמין, כי זה לא משמין. באגוזים ובשקדים יש הרבה מאוד סיבים, ויש הרבה מאוד מינרלים וחומצות שומן שהגוף צריך אותם. זה שומן שירזה אתכם ולא ישמין אתכם, זה גם מאוד מאוד טעים. בדרך כלל, לחופן של האגוזים אני מוסיפה שתי קוביות של שוקולד, של שוקולד מריר. הנה רץ לי פה המצגת, אופ אופ אופ.
ומה עוד אני רוצה להגיד? אני רוצה לדבר על מלח, מלח ים אטלנטי או מלח הימלאיה, ורוד או שחור. תנסו להחליף את המלח הביתי שאתם משתמשים לטיבול, לסלט, לארוחות, לבישולים. נסו להחליף אותו במלח קצת יותר בריא, קצת משודרג, שזה הים אטלנטי, מלח ים אטלנטי ומלח הימלאיה, ורוד או שחור. והדבר האחרון בנושא של הטיפים, ותתחילו עם זה, אתם יכולים להתחיל עם זה ממש בקטנה. אצלי באתר יש גם מידע על זה ודברים שאפשר להתנסות איתם, נשימה ומדיטציה, ובכלל הנושא של הפחתת סטרס, הפחתת לחץ. אנחנו חיים בעולם שיש בו המון המון סטימולנטים, המון גירויים, אנחנו מוצפים במידע, ובטח בישראל עם הסטרס, בחירות, עניינים, אז פשוט תנסו להרגיל את עצמכם ולסגל לעצמכם איזושהי טכניקה של הרגעות. אחד הדברים שהכי עוזר ומשפיע על מערכת העצבים המרכזית זו נשימה. פשוט לשבת, לנשום עמוק, מספיקה נשימה אחת טובה בשביל לשנות את מצב חילוף החומרים בתוך הגוף. אז פשוט יושבים, עוצמים עיניים ולוקחים אוויר דרך האף ומוציאים אותו דרך האף. והנה גם אני עכשיו נרגעתי. אוקיי, יופי. אז תקשיבו חבר'ה, שנה חדשה. יש לכם הזדמנות לעשות שינוי, יש לכם הזדמנות לאחל לעצמכם שנה בריאה, בשנה שבה אתם גם עושים דברים בשביל עצמכם ותורמים לבריאות שלכם. אני ממליצה לכם לקרוא ספרים בנושא, יש המון סדנאות בישראל ובחול, וגם בישראל סדנאות וסדנאות בישול, ובישול דיאטטי ובישול טבעוני. יש המון אנשים, המון נטורופטים שמתעסקים בנושא. פחות משנה לי אם תבואו אליי, משנה לי שיהיה לכם את הידע ושתוכלו ליישם אותו בכיף ולעבוד על הדברים הנכונים. אז מי שרוצה רשימה של ספרים או טיפים או דברים, פשוט תפנו אליי, תרשמו לי אימייל, תרשמו לי פה ואני אחזור אליכם עם תשובה. מה שחשוב זה שתעשו, שתעשו גם אם זה בצעדים קטנים. אני כתבתי תפריט שהוא תפריט ומתכונים, שזה תוכנית שלמה שבה אפשר לקבל ממש את המידע ולהתחיל לעבוד איתו. מי שרוצה על זה מידע שיכתוב לי, אני גם אצרף את הקישור. זה יום שלם של הרזיה ואנרגיה בריאה עם מתכונים שיעזרו לכם, עם טיפים, עם השיטה שאני מאמינה בה. אפילו צירפתי פירמידת מזון ואיך אמורה לראות הצלחת, הצלחת שלכם. אז זהו, אני הייתי פזית, אני מקווה שנהנתם, שלא דיברתי מהר מדי, ומאחלת לכולנו שנה טובה, מתוקה, ושנה של בריאות.